שמעתי, קוף ב', פרשת התוכחה. צריכים להאמין שכל מה שמתרחש בעולמנו, הכל הוא בהשגחה. ואין חז ושלום שום מקרה. וכמו כן צריכים לדעת שכל מה שכתוב בתוכחה, היינו הכללות באם לא תשמעו, הם איסורים נוראים. ולא כמו שהעולם חושבים, היינו שהם אומרים שהם ברכות ולא כללות. ומה עוד הם הביאו ראיה לדבריהם? שהמגיד מקוז'ניץ ז"ל היה תמיד עולה לתורה בפרשת התוכחות. אזי הוא, בעל הסולם, אמר שזה קללות וצרות ממש. שאם נותנים לך סתירה, אל תגיד שזה לטיפה, תבין שזה סתירה. רק תגיד, הקדוש ברוך הוא ודאי נתן לי את הדבר הטוב ביותר בשבילי, כי בלי סתירה כנראה שלא הייתי מתקדם. אז אם סתירה נתן לי, אז רצה לקדם אותי עם סתירה או עם איסורים, אבל ודאי זה היה לטובתי. אבל לא להגיד שזה לא היה עונש. לכן אמר שזה כללות וצרות ממש. וזה כמו שאנחנו רואים בעצמנו שיש מציאות כללות. זאת אומרת שמרגישים בעולם הזה טעם איסורים נוראים שקשה מנשוא. אלא שאנחנו צריכים להאמין שיש לייחס את כל האיסורים האלו להשגחה, שהוא יוצר הכל. שמשה רבנו עליו השלום לקח את הכללות האלו וייחד אותן לבורא יתברך, שזה סוד ולכל המורה הגדול. כפי הכתוב, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. כך הוא מסתיים את התורה. כשמאמינים בזה, אזי גם מאמינים בית דין ובית דיין, יש דין ויש דיין. לכן המגיד הזל היה עולה בפרשת התוכחה, משום שרק הוא היה יכול לייחד את הכללות והאיסורים לבורא יתברך. כי כאשר יש איסורים וכללות, להגיד שזה בא מהבורא, קשה להבין את זה, קשה לומר את זה, קשה להרגיש את זה. כי מצד אחד חייבים להגיד שהבורא הוא טוב ומתאים. אם כך, איך יכול להיות שיסורים יבואו ממנו? כמו שילד מקבל עונש מאבא, אומר, זה אבא זה שנותן ככה מכות. ועל ידי זה היה נצמח מכל אלו הקללות ברכות ממש. כי האלוקים עשה שירו מלפניו. איך נעשה מזה ברכות? אם מייחדים את שם השם, שהבורא הוא טוב ומטיב, ומאמינים שהוא טוב ומטיב גם במצב האיסורים, אז אחר כך כשמגיעים התענוגים, אז עדיין משגיחים בו ולא בתענוגים לבד. עדיין יש קשר לבורא ולא לתענוגים לבד. וזה פירוש ממכה עצמה מתקן רתיעה. היינו ממקום שרשעים ייכשל. מאותו מקום צדיקים ילכו בה. כי בזמן שבאים למקום
שאין סמיכה. יש אחיזה על הסתרה אחרה במקום זה. אז רשעים יקשלו בה. הרשע זה שאינו יכול ללכת למעלה מהדעת. הוא נופל. מטעם שאין לו שום סמיכה. אזי הוא נשאר בין שמיים וארץ. מה עושה אותו רשע אם כך? שאין לו סמיכה. מה הסמיכה? היכולת ללכת למעלה מהדעת. היות שהם רשעים, שהם לא יכולים לעשות שום דבר רק בתוך הדעת. בסוד, עין רע, גבע עיניים. מה זה עין רע? שהחוכמה באה לבחינת ועל מנת לקבל. עין זה נקרא חוכמה, הסתכלות, ורע זה ליצר הרע, שהוא כידוע מקבל ועל מנת לקבל. אם החוכמה, האור, הענה באה לבעל מנת לקבל, זה נקרא שעושה עין רע. מה שאין כן צדיקים, שם בחינת לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, הם ילכו בה. כי אם הלב שלי גבוה יותר מהדבר עצמו, מהעבודה, אז אני לא יכול ללכת למעלה מהלב שלי, כי הוא גבוה כל כך, אני לא יכול ללכת מעליו. ואותו דבר חוכמתי שנקראת עיניי. נמצא שנעשה מזה ברחוק, היינו שעל ידי זה שהוא מייחד את כל האיסורים להשגחה, ומה הדרך לעשות את זה? לוקח הכל למעלה מהדעת. נתרקמו אצלו כלים הראויים לכל הברכות. אז מה אומר לנו פה? אומר שכאשר יש לאדם איסורים, יש לו סתירה פנימית עם המושג של הבורא אצלו. כי המושג של הבורא בהכרח הוא טוב ומטיב. האם עדיין יכול להחזיק בכך שהאיסורים באו מהבורא? אם כן, אז מתחזק בקשר שלו עם הבורא. וזה לבדו מהווה לגביו את האפשרות לקבל למעלה מהדעת. וזה כלי, למעלה מהדעת זה כלי לכל הברכות.